אומייגאד, מה? וואקר. קצתי האקר באמונגס. אוקיי, לפני שפתחת את הסרטון אני רוצה להודיע לכם שיש הגרלה בערוץ. התחיל מהסרטון הבא ואנחנו צריכים להגיע ל-20 סאבים כדי להתחיל אותה. אז ההגרלה תהיה בעצם על משהו שאתם יכולים להחליט עליו. אז כן, אני הולך בעצם מהסרטון הבא לשאול אתכם מה אתם רוצים להגרלה. אוקיי, אני אתן לכם כמה אפשרויות ומה שאתם תבחרו אני הולך להגיר לכם. אז כן, תבחרו ובואו נתחיל בסרטון. תמשכו, זה סרטון מטורף באמת. אז מה קורה כולם? כאן הוא גואי ואני סרטון חדש. בסרטון שלהם אני הולך לשחק אמונגס כמו כל סרטון בערוץ. אז כן, קודם כל זה סרטון ראשון ואני רוצה לומר לכם שאני מאוד מצפה להצליח בערוץ הזה. אני הולך להסביר מה הולך להיות בערוץ. בדרך כלל כל סרטון אתגר שונה, משחק עם אנשים שונים. אני הולך לדבר קצת על הערוץ וגם לשחק, לראות איך אני משחק. בכל זה כי כן, לא יותר מדי. אני גם הולך לשחק עם אנשים שנדבר איתם בעצמם. אני הולך לשחק עם אנשים באונליין, אנשים רנדומליים בחול. אז אין לי מושג מי הם ואין לי מושג איך משחקים. בואו נראה איך אני משחק ויאללה, בואו נתחיל. טוב, קודם כל, אני שמתי את המפה הרגילה, בואו נעבור למשחק. טוב, אז כמו שאתם רואים, יש פה את המסגרת, שזה לא יהיה קבוע, אבל שמתי את זה סתם ככה ליופי. טוב, זה יופי, אני השקעתי בזה זמן. אז תנו סאב כבר עכשיו, זה מאוד מאוד עוזר לי. טוב, אז אני לא אמור להיראות ככה. קודם כל נוציא את הסקין. אני אמור להיות כתום, או אולי מקסימום צהוב. אוקיי, גם אין לי את המצלמה הכי טובה שיש, ואני עכשיו כרומית. טוב, תראו אותי מתפקד משימות, שמתי את המפה רגילה, אני בדרך כלל לא משחק בה, אבל משהו מעדיפים את המפה רגילה. לאחד זה לא משנה לי. אני לא יודע אם יש ויז'ואל טאסק, אם הכחול הזה ראה אותי. יש פה גופה. טוב, אני אזרום. יש שם גופה ואני מבין זה בכוונה לא דיווחתי. אני לא יודע למה. עשיתי דאונלוד. אני זורם. טוב, גופה. סבבה, אני פשוט לא אדווח. כנראה יש סיבה למה לא מדווחים. אוקיי, אוקיי, זה ככה. אוקיי, בואו. תקנו את הלייטס אפילו. שמתי אפלוד, מהר נעשה אותו. כן, אז אם לא הבנתם את השיטה, אז בעצם נגיד, אני חושב, יעשה משימה, או יש לי סקן. נראה אותו אחר כך, בואי, יש לי סקן. טוב, נראה, אני אכתוב להם אחר כך, אני חושב דובי. אבל יש לי סקן. אז אני מדוגמים. וכמו שאתם רואים, נגיד אני עכשיו אעשה משימה ויש את הבום, ואני לוחץ פה. טוב, אז נשמור את הסקן. אתם יודעים, בואו נעשה אותו, מה זה משנה לי. תראו עוד מעט הולך להיות האנימציה בסוף, תראו למה אני מתכוון. שומעים אותי נראה לי די טוב, שיש לי מיקרופון איכותי, אבל מצלמה לא כל כך. היא מצלמה בסדר, מצלמה של דרגון. טוב, אסור לדווח. רגע, איך נסיים את השימות. חשבתי שאסור לדווח, אבל בגלל שאם אותי זה לא אשמתי, כי חשבתי שאסור לדווח. כן, אם לא טועה, אני ראיתי את הצהוב יוצא משם, נכון? הצהוב יוצא משם. זה הצהוב בורד. אתם כבר תראו את זה. אוקיי. ועפנו אותו. כתוב פה היום באמת היה, אני די בטוח שהוא כן היה. כן, ידעתי. אני לא חשבתי שזה משחק בלי לדווח, ויצאתי טמבל. אני חושבת שזה באמת משחק בלי לדווח. וואי, זה לבן וזה יפה, אני חושבת זה ככה. סוף סוף. 2, 1. יש לי יותר סיכוי להיות עכשיו אימפוסטר, כי 7 אנשים, ואני לא אימפוסטר, כי אין לי הרבה מזל. בואו נעשה סווייפ קארד. החום הוא היחיד שבא לעשות.
אל עמד, זה חום, זה לא חום, כאילו חום קליר. בלק, אני לא הולך איתך. בלק, אני לא הולך איתך. עם בלק אני לא הולך. איך לריאקטור, נעשה את הסיימון. ונשיש לה את כל הסכם במשהו אחר, זה זמן מספיק טוב. לעשות את זה, את סיימון. אני בדרך כלל שקט כשאני עושה את זה, לא, אני ככה הייתי מורכז. אבל איכשהו הצלחתי. בדרך כלל לא מרוכז כשאני מדבר ואני אעשה את זה. זה הערוץ שאחד מהראשונים בישראל שעסקים נטו אמונגס. טוב, נטו באמונגס. וכן, אני חושב שזה משהו מאוד מגניב. אני חושב שרק עוד מישהו אחד עשה את זה, וזה כבר יוטיובר שהיה מוכר. אני אנסה להצליח בלי שום פרסום, בלי כלום. אז כן, בואו נזרום, אני סיימתי את המשימה. אני לא יודע, נראה לי זה באמת משחק בלי דיווחים. קודם כל תראו אותי אוכל פה תסביך, וואטאפאק, תראו אותי אוכל תסביך, מה קורה כאן? איפה השחור? אומייגאד, מה? וואקר. מצאתי האקר באמונגס. אתם קלטתם מה קרה רגע? הוא היה באלקטריקל והוא רצח אותי כשהייתי בסקיוריטי. ואין דבר כזה איבנט כל כך מהר, אל תגידו לי. מצאתי האקר באמונגס, אני לא מאמין. מצאתי אשכרה האקר באמונגס, זו פעם ראשונה שזה קורה לי. טוב חמוד, זה הסרטון, למי אהבתם שוב לייק, סובסקרייב, תפתחו פעמון. אתם רואים שמצאתי האקר בסוף. אז כן, מצאתי האקר ואיכשהו המשכתי את הסרטון. אז כן, אני בררתי, ואי אפשר לדווח לאנשים שהם האקרים. רק המשחק יכול לעשות את זה. אז כן, זה הסרטון, למי אהבתם שוב לייק, סובסקרייב, תפתחו פעמון, זה יעזור לי המון. אז כן, אני רק רוצה לומר לכם מהסרטון הבא הולך להיות הגרלה מטורפת. שלח להכריז על מהסרטון הבא. אז כן, ביי.